שלום חברים, יוסי for your aid. היום אנחנו נדבר על מוצר חדש שלנו, אפוד אישי מקצועי מבצעי לאנשי מקצוע בתחומים של רפואה, חירום וחילוץ. ההתמקדות שאנחנו מדברים עליה עכשיו היא למחלץ, אפוד אישי למחלץ, לשים עליו את הציוד האישי שלו. הרעיון בכל המחשבה והתכנון של הדבר הוא שמכיוון שהעבודה הזו היא עבודה מאוד מאוד מאומצת, גם פיזית וגם חם וגם לא נוח, הוא צריך להיות כמה שיותר מהודק לגוף, כמה שיותר קרוב ונוח, וכמה שיותר קל ולא חם. ולכן הבסיס שלו כולו עשוי מרשת מש, ומעל הרשת יש לנו חיתוכי לייזר של מולה, בשביל שאפשר יהיה להגן עליו את הכל. מה הכנסנו לכאן? הכנסנו קסדה שיכולה לשבת כאן או כאן או בכל מקום אחר שנוח, אבל בתכלס זה רק לזמן ההליכה, כי ברגע שהגענו לאתר הקסדה עולה לנו על הראש, כן? ואנחנו ממשיכים איתה כשהיא פה בעצם. הדבר הנוסף שאנחנו מחזיקים עלינו זה כמובן פנס, טוש סימון, כאן יש לנו טלפון או מכשיר קשר, זה יודע לקבל גם מכשיר קשר, ואז את המעד מחברים לכאן, ומאחורה יש לנו פנקס ועט. כמו כן יש לנו נצנץ, כן, מסוג כזה, מסוג אחר, שיכול לסמן איפה אנחנו נמצאים, ויש לנו את כלי העבודה הבסיסיים שהוא צריך שיהיה לו כל מחלץ. יש לנו קאטר, יש לנו לום, גרזן, פטיש, אביזר מאוד מאוד יעיל שנמצא מאוד קרוב לגוף, מאוד נוח לעיגון ולשימוש, יכול לפתור לנו 90% מהמקצועות שאנחנו צריכים לבצע תוך כדי החילוץ הבסיסי. וכמובן תא כללי שבתוכו יש משקפי מגן, משמית, מגיני אוזניים או כל אביזר אחר שתרצו שיהיה לכם. בנוסף לכלים שאמרנו, יש לנו את הלום, יש לנו את הקאטר, זה קאטר טוקי שעוזר לנו לבצע לחיצות. החיתוך הוא צידי, אז גם הוא לא יחתוך אותנו, וגם יש עוצמה חזקה יותר בחיתוך. וכאן עולה מחלץ, סכין חילוץ מאוד חדה, צריך להיזהר כשפותחים כשסוגרים, אבל עם אפשרות לחתוך מיתרים, לחלץ כל מיני, לחתוך בדים, או להשתמש בה כסכין רגילה, מאוד קלה להטמעה ולשימוש. כל מה שיש כאן יכול להתחלף לחלוטין. הווסט הזה, האפוד הזה הוא מודולרי, ולכן הוא יכול להיות עם האמצעים האלה. הוא יכול גם לתפקד עבור קבטים ולשים בו תוספים למחסניות או לחובשים, ולחבר אותו לפקל ירך שלנו ולאמצעי חבישה שונים. כמו שאתם רואים, יש לנו גם שלוקר. השלוקר מתחבר לתיק אישי שנמצא כאן מאחורה. אם רוצים יש פה שלוקר, אם לא יש פה תיק לציוד אישי, וכאן כמובן תא לציוד מציל חיים, ציוד עזרה ראשונה לעצירת דימומים, חוסם עורקים, תחבושת אישית, כוויות, עיגונים, וכמובן חיטויים וכפפות, כשמהצד החיצוני יש לנו את המלעק, את המספריים. כאן אפשר למתג מה שרוצים, זה for your aid. אנחנו, אם אתם קב"טים של מקומות אחרים, אפשר למתג פה את התפקיד, את המקצוע, את הרשות, או את התפקיד, או את המקום שאליו אתם אחראים, ואפשר להשתמש בו בקלות ובנוחות. אנחנו בטוחים שזה יסייע לכם לבצע את המשימה שלכם ביעילות מרבית. תודה רבה, יום טוב.